רשת ב' של כל ישראל, כל החדשות. עולים על הגל, מפגשי תרבות עם איריס לוי. עשר וארבע דקות, אנחנו כאן באולפן שלוש בתל אביב, עולים על הגל, מפגשי תרבות. ואנחנו כאן בעולים על הגל, רשת בית של כל ישראל, מפגשי תרבות, ועכשיו באמת ניפגש ונפגיש, אולי עם קוטב אחר, אבל אולי גם לא, של התרבות שלנו. כאן, שלום לך, ניצה טרמין. שלום, איריס. מה שלומך? בסדר. אני שמעת את הקול שלך. אני נזכרת בשירים היפים שהקלטת בעבר, והנה עכשיו אלבום חדש וחדיש. רומנס הספרדית בעצם, הרומנסרו, שהידוע שאותו הקליטו גם מיורם גאון. נכון. וגם רבקה רז. ואצלך זה מה? זה סיפור מהבית? סיפור מהבית, אהבה מהבית. כלומר? כן. אני שמעתי את השפה ואת השירים בבית. סבא שלי וסבתא שלי מסלוניקי משני הצדדים, מיוון. והשפה השגורה הייתה לדינו. על כל מרכיביה. אלו השירים. כן. את עשית בעצם, נזכיר, מופע מאוד ידוע שלך. דווקא הלכתי לצד אל הפאדו, אל הבית הפורטוגזי. נכון. אל אמליה רודריגז הגדולה. נכון. אחת מגדולות אולי, הזמרות של פורטוגל. איך זה הייתה מין קפיצה? כלומר, בעצם דילגת על הלדינו וקפץ? לא, זו לא הייתה קפיצה. אלא? אני שמעתי את הזמרת הזו לפני בערך כ-15 שנה, ופשוט התאהבתי בה בשירה ובמלנכוליה ובעוצמה. ובמהלך העבודה על הדיסק של בית פורטוגזי והמופע, גיליתי שבעצם סבתי היא הגיעה מגירוש ספרד, היא נחתה בפורטוגל, סבתא אחת. זאת אומרת שזה לא היה, איזושהי גחמה של רגע, אלא היה שם משהו כנראה, שהאהבה הזו הלכה גם לשם. מעניין. כן. אבל עכשיו כאן באמת הרבה שירי רומנסרו ידועים, כמו שתכף נשמיע ונשמע. את יודעת מה, בואי נשמע את השיר, שאת תגידי יותר טוב איך הוא נקרא. יום מנמורי דונאירה. שאומר מה? שאומר אני התאהבתי בדמותה וברוחה של אישה. שיר אהבה. הנה, בוא נשמע. ניצה טרמין. יום אין המורידו נעירה, ואו נעירה ונמושה, ואו נבושר מו ירמוסה, לינדה דמי קורסון, יום אין המורידה נוצ'ה, לינדה דמי קורסון, לינדה דמי קורסון, לינדה דמי קורסון, לינדה דמי קורסון. Yo me enamorí de noche, el lunar ya me engañó, si esto era de día, yo no ataba amor. Yo me enamorí de noche, yo no ataba amor, yo no ataba amor, yo no ataba amor, yo no ataba amor. Si otra vez yo me enamoro, sea de día con sol, yo no ataba amor, yo no ataba amor, yo no ataba amor, yo no ataba amor. Thank you.
Vi una ira de una mujer, de una mujer muy hermosa, linda de mi corazón. Yo me enamoré de noche, linda de mi corazón, linda de mi corazón, linda de mi corazón, linda de mi corazón. Si otra vez yo me enamoro, sea de día con sol, yo no ataba amor, yo no ataba amor. איזה יופי. ניצה טרמין, העיבוד המוזיקלי, הגיטרות. של אורי הרפז, אורי הרפז, המדהים, הרגיש. איש הפרברים. איש הפרברים, ששמענו אותם נכון, קודם. עם אילי בוטנר, נכון. והלכתם כאן לאיזושהי הפקה מוזיקלית מסוימת. אקוסטית. אקוסטית. מינימלית, חמה. אני נורא רציתי את זה. הרגשתי שזה הדבר הנכון לרומנסות. לא כינורות ולא נבל ולא... לא עטפנו את זה יותר מדי, רציתי שהמוזיקה עצמה תצא החוצה. איך ליקטת את כל השירים? כאן יש לפחות כמה, 15. אני מניחה שיש לך עוד... יש עשרות, איריס, את יודעת, זה היה נורא קשה. זה משהו שהוא כבר ספר, הספר הלדינו כמובן. ברור. או שזה ליקוט אישי. זה גם ליקוט אישי. יש פה את הרומנסות המוכרות, אבל לקחתי, בחרתי ארבע רומנסות, שהקלטתי אותם בזמנו בכל ישראל, כשהייתי, אני חושבת, בת 15. אלה רומנסות שלוקטו על ידי אינפורמנטים. מה זה אומר? שאנשים מכל ישראל יצאו לשכונות של ירושלים, לשכונות של יפו תל אביב, את יד ברחוב הקישון ושכונת שפירה, עם מיקרופונים וטייפ קסטות ממש, והקליטו מפי אנשים מבוגרים את הרומנסות. שירה שממש מעבלבן. ממש ממש, את המסורת עצמה. אחר כך כתבו את הטקסט, ממש עבדו על הטקסט, ראו שהוא נכון. גם כתבו מאיפה זה. יש רומנסה שלמשל הגיעה מטורקיה, ואז היא עברה ורסיה, ופתאום גילו שיש אותה ביוון, בטיפה, בשוני קטן. זה הספר שיצחק לוי עשה? הוא גם עשה, גם את זה, גם את זה. יצחק בעצם עשה עבודה מדהימה, הרי כמה יש שם, אלפי. להזכיר שהוא אבא של יסמין לוי. כן, אני חושב שכולם כבר יודעים את זה, כן. תשמעי, זו עבודה, זה משהו של חיים הרי. ואחר כך לקחו את המוזיקה וכתבו את זה, עשו תעתיק מוזיקלי, ואז נתנו את זה לתזמורת רשות השידור של אז, עם 30 נגנים, והקלטנו את זה חי, זה היה מדהים.